שלום וברכה לכולם, אני אייר, סמל, אני בן 40, אני גר בתל אביב כבר 7 שנים, גרתי גם בחול, גם בילדותי וגם בחיי הבוגרים, בארצות הברית ובאוסטרליה, ועוד טיילתי בעוד מלא מקומות, בדרום אמריקה ובהודו ובכל מיני כאלה. אני מוזיקאי, אני גם נגן, נגן בכל מיני כלים, כלי מיתר, שזה כולל את כל הגיטרות בגדול, קלאסית, חשמלית, בס, מנגן פסנתר ומקלדות, נגן כלי נשיפה, חלילים, חליל צד, סקסופון, וגם טופים, שזה גם כלי הקשה, ג'מבה ודרבוקה וכאלה, וגם מערכת טופים. ואני, יש לי אולפן ואני מפיק לאנשים מוזיקה, הם באים אליי עם השירים שלהם, וגם מתפרנס מהופעות, מלנגן לפעמים בס עם ההוא, ולפעמים כלי נשיפה עם ההיא, ולפעמים פסנתר עם ההוא, ותלוי מה, מה קורה ואיפה ולמה. וגם אני מתפרנס מללמד, מגיעים אליי תלמידים לאולפן שלי ואני מלמד אותם, לפעמים שירה, לפעמים גיטרה, לפעמים תיאוריה והרמוניה. אני גם מנגן בתזמורת מזרחית קלאסית, טורקית קלאסית, עותומנית, סופית. שם אני מנגן עוד וחליל ני, זה חליל מיוחד כזה למוזיקה כזאת. אושר, אני מאושר. איך אפשר להתעסק בדברים האלה ולא להיות מאושר? זה בדיוק הסיבה שאני מתעסק בזה. אז אני מאוד מאושר. מתי לא הייתי מרוצה? לפני שהתחלתי להתעסק במוזיקה באופן ממש מלא ומקצועי, והאמת היא שאני גם מתקלט ואני מתעסק גם במוזיקה אלקטרונית, קצת הרבה דברים, אבל תלוי מה קורה ומתי. אז פעם האמת הייתי רק די-ג'יי ורק עשיתי מוזיקה אלקטרונית, ואז לא הייתי כל כך מרוצה, וזה אחת הסיבות ש... נכנסתי יותר ויותר למוזיקה אקוסטית, ופשוט מוזיקה, לא בהכרח אלקטרונית ולא בהכרח רק לתקלט וכאלה. ומאז אני ממש ממש מאושר. התחביבים שלי, אז אם כבר, אז אמרנו, בעצם המקצוע שלי זה מוזיקה והפרנסה והעיסוק וכל זה. והתחביבים שלי הם אחרים. התחביבים שלי הם אקולוגיה. אני מתעסק בקיימות כבר די הרבה שנים, והדירה שלי היא אקולוגית, ויש לי גינת גג, ואני מנביט ושוטל ומתעסק באדמה וקומפוסט וכאלה. ועוד תחביב יכול להיות מפתיע, אבל הוא פוליטיקה. אני פעיל פוליטי, חברתי, אקולוגי, סביבתי, אבל פוליטי. אני קורא הרבה מאוד על פוליטיקה, אני מאוד בקיא בפוליטיקה ישראלית, אמריקאית וגם בינלאומי. אני פשוט מאוד אוהב את זה. יש אנשים שצופים במשחקי הכס ובסדרות. אני פחות בסדרות, פשוט כאילו העולם הפוליטי הוא יש בו כל כך הרבה אינטריגות ודמויות ודברים כאלה. ואני משתדל ליהנות מזה ולהשתעשע מזה, וזה כיף לי. וזה מוריד לי דווקא את הלחץ מהעולם האומנותי שלי, שהוא גם ככה, יש בו המון המון יצרים והמון עניינים. אז זה דווקא, אני כאילו, בשבילי זה דרך לברוח לאיזה משהו אחר. אז אלה התחביבים שלי. החלום שלי, תשמעו, אני די עושה את החלום שלי. החלום שלי הוא לעשות את זה ביותר גדול. להתעסק בזה בצורה עם יותר קהל, יותר בינלאומי, להגיע ליותר במות, להגיע ליותר אנשים. זה משהו שמאוד מאוד מרגש אותי, גם בהופעות וגם בהפקות שבאולפן. מקווה שעניתי על הכל. המון אהבה. ביי.